הבריאוש הוא מאפה השמרים המיוחד ביותר שהעניקה לנו הקונדיטוריה הצרפתית הקלאסית. הכמות הגדולה של החמאה לא רק תורמת לטעמו המשובח, אלא הופכת את הבצק לעמיד במיוחד. אפשר להכין כמה ימים מראש, להקפיא ולהפשיר לפני השימוש. במתכון שלי יש מגע הדרי כליל. אם אתם כמוני אוהבים את ניחוח התפוזים, הוסיפו קליפת הדרים גם בציפוי. בנוסף, צירפתי קרם וניל וקרמבלס דרג'י שקדים. מכינים את הבצק, הבצק של הבריאוש הוא בצק שבדרך כלל משמשים בקמח שהוא עשיר בגלוטן. למה? כדי שיהיה לנו קל מאוד לעבוד עם הבצק גם אחרי שהוא יתקרר. ואני מכין את הקמח בקערה, אותה אני מכניס ישירות לקערת המיקסר. מיד לאחר מכן אני מוסיף את הסוכר. מעט מלח, שמרים טריים, אין על הריח של השמרים הטריים, הארומה שלהם נהדרת. אני דואג לשים אותם בצד השני של הקערה, לא ליד הסוכר וליד המלח. בנוסף אני מוסיף את החלב ו אמרנו הדרים, אז יש לנו כאן תפוז. מעט גרידה, זה אומר, אני לוקח עם המיקרופליין בצורה הזו, וישירות אני מכניס את זה פנימה לתוך קערת המיקסר. בנוסף, ביצים. וכעת, עבודה. מיקסר עובד תמיד במהירות בינונית, זאת אומרת 3-4 באמצע, ולישה, לישה של בצק בריאוש, לוקחת כ-12-13 דקות. אנחנו מתחילים. זה השלב לאחר כ-4-5 דקות, שכל החומרים יתאספו לבצק אחד, להכניס את החמאה. החמאה כמובן במקרר, אני ניגש להביא אותה, המיקסר ימשיך לעבוד. לאחר שחתכתי את החמאה לקוביות, קל לי להבליע את החמאה פנימה, הבצק נאסף, הוא קצת קשה, והחמאה צריכה להיות קרה כדי שהיא תבלע טוב יותר בתוך הבצק. לאחר 12-13 דקות, הבצק שלי מוכן. אותו אני מעביר לקערה מקומחת. שוב, גם פה, מקמח את כפות הידיים שלי, קל לי להוציא את הבצק. אפשר מעט קמח גם למעלה, וניילון נצמד, שעה, התפחה ולעבודה. הבצק שלי תפח, שימו לב. חלק, עגול, כיפי לעבודה. קצת קמח על משטח עבודה. אחד הבצקים האהובים עליי במיוחד, בצק בריאוש. יש בו את הכמויות הנכונות, גם של ביצים, גם של חמאה. נוח למגע. אנחנו נכין מהבצק הזה סוג של מאפה. אני קורא לו מאפה זוגי, מאפה של בריאוש עם קרמבלס של דרג'ה ואפילו מעט קציפה של שוקולד לבן באמצע. הטכניקה שאני אראה לכם כעת זה מהבצק הזה אני יוצר כדורים. אפשר פעם ראשונה בעזרת סכין ולאחר מכן לחתוך פשוט חתיכות קטנות. אפשרות נוספת לעבוד עם בצק זה עם מרית או קלף בשפה המקצועית שלנו. וגם פה, שימו לב, אני מחלק ליחידות קטנות, ואת אותן יחידות אני לוקח בין כפות ידיי ומכדרר לכדור.
אני מניח את כל השמינייה בתוך התבנית, צמדים, תפיחה בדרך כלל שעה, שעה ורבע, תלוי שוב במזג אוויר, המאפה לא יעלה יתר על המידה, הוא פשוט יעלה מעט ואיתו נלך לתנור. במקביל, אנחנו מכינים את הקציפה, את הקרם של השוקולד לבן. קרם שאהוב עליי במיוחד, גם בגלל ההרכב שלו, גם בגלל שילוב של כמה מרקמים וטעמים שונים. אני מתחיל עם שמנת מתוקה, שאותה אני מכניס ישירות לקלחת, ומדליק את האש. דבש. גלוקוזה. דיברתי איתכם על מרקמים, אז גם הדבש וגם הגלוקוזה נותנים לנו גם טעם וגם מרקם. בנוסף, יש לי כאן שוקולד לבן, חמאת קקאו, ועל מנת שאני אוכל להראות לכם בבית איך לעשות את התערובת האחידה, אני לוקח מד ליטר, ואל המד ליטר הזה אני מכניס פנימה גם את השוקולד הלבן, וגם 30 גרם של חמאת קקאו. הדבר שהכי חשוב בקציפה שלי של השוקולד לבן זה המקל וניל. הווניל נותן לי טעם נהדר, לוקח מקל וניל, טיפה פוחס אותו, ועם קצה של הלאו, אני פשוט חורץ אותו לשניים. אני פותח את המקל וניל, ועם גב הסכין אני אוסף את כל הגרגירים בצורה הזו. את כולם אני מכניס פנימה, ואפילו את המקל. שוב מטריפה, ומביא לרתיחה. מוריד מהאש, את המד ליטר עם השוקולד לבן וחמת הקקאו מניח לפניי, אפילו פחות מ-10 שניות, יש לנו תערובת, אחידה, שמנת מתוקה, שוקולד לבן, יחד עם חמאת הקקאו. על מנת שאני אקבל גם קציפה תפוחה ויפה, אני מוסיף שמנת מתוקה קרה. זאת אומרת, בנוסף, שוב, 5 שניות. כל זה נכנס למקרר, רצוי בגלל השוקולד לבן, כדי שיעבור קסטיליזציה, יתגבש ויהיה לנו יציב, כמובן כקרם. בינתיים שהקרם מתקרר, אנחנו נכין קרמבלס דרז'ה קל להכנה. מפתיע בטעמו ומזכיר ניחוחות של אירועים מהילדות. הוא ישדרג לנו את המתכון, הבריאוש דרז'ה, אבל אפשר להשתמש בו בעוד קינוחים שבא לכם להוסיף קראנץ' בניחוח שקדים למעלה. מכניסים לקערת המיקסר 50 גרם קמח לבן, 50 גרם סוכר דמררה, 50 גרם אבקת שקדים, 50 גרם חמאה ו-50 גרם דרז'ה קצוץ. מערבלים במהירות איטית עד שמתקבל בצק, יוצרים יחידות בצק קטנות בקוטר 2 סמטימטר ומסדרים במרווחים זהים על תבנית משומנת. עופים ב-150 מעלות כ-15 דקות. If I knew you were coming, I'd have baked a cake. Hired a band. Goodness sake, if I knew you... הבריאוש שלנו כבר תפח, ועכשיו מה שנותר לי זה להניח את הקרמבל של הדרז'ה עליו. מעט ביצה. ביצה גם נותנת לי מראה מבריק, גם עוזרת לי להדביק את הקרמבל של הדרז'ה. שימו לב. אני יכול גם מעט
לפורר. כל זה לתנור. כמובן שחומה מראש, 180 מעלות, אפייה של 12-13 דקות. זהו, מאפה שלנו של הבריאוש, כמובן לאחר אפייה, לאחר צינון, קל לחלץ אותו. שימו לב לקרמה של הדרג'ה, גם למעלה וגם מסביב. אותו דבר. את השמנת מתוקה עם השוקולד שהייתה במקרר, העברתי לקערה. בבית אתם יכולים כמובן להקציף גם עם הטריפה באופן ידני. שימו לב, המרקם שלי יציב. ועכשיו השלב המעניין, שלב שכולנו תמיד אוהבים בקונדיטוריה, שלב ההרכבה. קרם מוכן, הבריאוש דרג'ה שלי, אני חוצה אותו לשניים. מניח את כף היד שלי על המאפה מלמעלה. וכעת, לפני שאני מזלף את הקרם שוקולד לבן, אני לוקח שכבה אחידה של ממרח חמת בוטנים. 50 גרם ממרח חמת בוטנים עשירה בחלבון ונוחה לעבודה. כמובן שמשדרגת קינוחים ומאפים. ושקית זילוף. פיית זילוף חלקה. שימו לב, אני עדיין לא חותך. נכניס פנימה את השקית. שם על גב כף היד שלי. אני מעט מוריד את הקרם מטה ומסובב, ורק לאחר מכן נזר בסכין ומסובב. וקציפה שלי מוכנה לזילוף. היד החזקה היא זו שלוחצת, היד העליונה. קצת אבקת סוכר. אני אוהב להשתמש במסננת שאני עושה את התה בבית, וככה אני שם את אבקת סוכר. מיד לאחר מכן אני מניח מעל. מעביר את זה לכלי הגשה. קצת זה של תפוז. אז הרווחנו עכשיו מתכון לבריאוש עם קרמבל של דרג'ה, שאפשר להשתמש בו בעוד מתכונים. בואו נמשיך.